שלום, אני רוצה לדבר על העברת שיניים בפוטושופ. ראיתי הרבה שיטות באינטרנט, אבל אף אחת לא פשוטה, כמו השיטה שאני הולך ללמד אתכם עכשיו. כי באמת, אני מכיר, אם אתם עברתם על כמה סרטונים, ראיתם נגיד את השיטה הזאת שלוקחים את כלי הדודג' ומתחילים לסמן, אז אתה צריך להיות נורא מדויק, לא לפגוע בחניכיים, וכמה לסמן וכמה, זה מאוד לא... זה לוקח הרבה זמן, זהו, זה הנקודה. כי בפוטושופ אפשר לעשות הכל, בכל מיני דרכים. העניין הזה למצוא את הדרך הכי מהירה והכי יעילה, ושזה נראה הכי אמין. אז יאללה, אני אחזיר את התמונה למצב הקודם, ונראה איך הם עושים את זה. בכל מקרה, לוקחים את כלי הלאסו, לוחצים כאן או L במקלדת, ומסמנים בצורה מאוד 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 גסה את השיניים, ולא לפחד אפילו לסמן את החניכיים. הנה, סימנתי. אני אוהב ללחוץ Ctrl J ולעשות עוד שכבה, כמו שאתם יכולים לראות פה, שאם יהיה איזושהי טעות או משהו, תמיד אני אוכל לחזור ולתקן. אוקיי, אני אחזיר. בכל מקרה, כשאני על השכבה החדשה שבחרתי, אני הולך ל-Image, Adjustment, U ו-Saturation, או שאני לוחץ Ctrl U במקלדת, ואני מגיע לחלון של אפקט של U Saturation, שיש פה כמה אפשרויות לשחק עם הפרמטרים בתמונה. U אחראי על הצבע, הנה, אני אחזיר את זה לאפס, בזה אנחנו נוגעים. Saturation זה בעצם רוויה, זה העוצמה של הצבע. כשזה אפס זה שחור ולבן, וכשזה עד הסוף אתם רואים שזה מאוד צורם. ויש Lightness, שזה קובע את הבהירות של התמונה, מכהה מאוד לבהיר מאוד. אנחנו נשים את זה על אפס בינתיים. בכל מקרה, היופי בחלון הזה, פה אפשר לבחור על איזה צבעים אתה רוצה לשלוט. עכשיו אנחנו כמובן רוצים להוריד את הצהוב בתמונה. אז נבחר Yellow או Alt 4, ונוריד את הרוויה של הצהוב. הנה, הורדתי. אני לא יודע אם אתם רואים, אבל כבר השיניים נראות הרבה יותר טוב. עכשיו, אם אתם רוצים לתת לזה מראה יותר ככה של פרסומת בוהק, אז תמיד אפשר להעלות טיפה את הבהירות בצורה הזאת. טיפה. ככה שירי אמין עדיין, לא להגזים ככה. שירי אמין שעדיין יראו את כל השיניים, כאילו, שזה יראה כמו שיניים אמיתיות. לא כמו איזה משהו שבאמת עבר פוטושופ רציני. נחץ אוקיי, וזהו, בעצם סיימנו. עכשיו אם אתם לא רואים את ההבדל, הנה אני אראה לכם את הלפני ואחרי. כמובן שזה קטן ושזה חלק מתמונה, זה נראה אפילו יותר אמין, וזהו. פשוט וקל, בלי לפחד להרוס את החניכיים, וזהו. תודה.